חג הפסח בחברון 2003. כשמגיעים החוגגים, מתרוקנים הרחובות. התושבים הערבים ליד מערת המכפלה נעולים בבתיהם. עיר האבות היא עיר במלחמה. איך זה מרגיש שאתה יושב פה? חורבן, מה אתה חושב? חורבן. אני רוצה להגיע פה שנה הבאה עם דרכון ופספורט, לבנות את הקסבה הזאת, שבאמת כל הקסבה הזאת אין מה לומר. מלאה במגן דוד, מלאה במנורות, של האבות שלנו סך הכל. זה עובדה שגרנו פה, גרו פה יהודים מאז ומתמיד, אבל זה לא סיבה לפשעים האלה שאנחנו עושים. אמרת פשעים? כן. מכניס בן אדם לבית כל כך הרבה זמן, בלי אפשרות לצאת, לקלוא אותו בעצם בתוך הכלוב הזה. גם אין להם שום אפשרות לעבוד. אנחנו הקמנו פה סך הכל מחנה עבדים מ-67, מין איזה משהו כזה שלא מובן לי בכלל. אני נזכר בששת הימים. צהל כבש את חברון בלי קרב, ומפתחות מערת המכפלה נמסרו לידיו. מה נשאר מזה אחרי כל כך הרבה שנים של דם? לא הרבה אור בקצה המערה, אבל את הקנאים של חברון איש לא יזיז מפה. ארץ ישראל זה דבר של חינוך. זה דבר של תרבות, זה דבר של דת, זה דבר שבלב. מי שאין לו, אין לו. אני יכול לשכנע מישהו לאהוב את יוהאן סבסטיאן באך. אני לא יכול. הוא אומלל. אם הוא לא מסוגל ליהנות מבאך, אז הוא מסכן, כן? אבל אני לא יכול לשכנע אותו. אליקים העצני מתרוצץ איתי בחפירות תל רומדה כדי להוכיח שכל סנטימטר כאן קדוש. אני בן העם היהודי. מזוהה כל כולו עם הגורל היהודי, עם שותפות הגורל היהודי. ואני יודע שהשורש של העם היהודי הוא בחברון. פה השורש. אחר כך ירושלים. אנחנו הולכים בעקבות שלמה לקר, פרקליטם של הפלסטינים בחברון, ברחוב השוהדה, בדרכו לקליינטים שלו. לקר שומע צלילים אחרים, לא את יוהאן סבסטיאן באך, אלא את שירו העצוב של הרחוב הרי. אז כמו שאתה רואה, אנחנו הולכים ברחוב מסחרי סואן, פה באזור H2. עברנו עכשיו את רחוב השועדה, את אזור השוק הסיטונאי. העיר מתה לחלוטין, ריקה. רוב הבתים הישנים והחדשים פה נטושים. וזה מה שקרה באזור הזה שבשליטה ישראלית בשנים האחרונות. שלום, חיים. שלום. רצינו לפגוש אותך, נועם ואני, לדבר כמה מילים. בשמחה רבה, אני אבוא הנה עוד הרבה פעמים. אנחנו פשוט לא מאמינים למי אנחנו רואים פה. אנחנו מאוד שמחים בביקור, אתם יודעים, משהו יותר ארוך, יותר היסטורי, ממצה. בחג הפסח מגיעים הנה אלפים. מערת המכפלה הופכת לשטח סטרילי רק ליהודים. מאות חיילים ואנשי מג"ב שומרים על החוגגים. וכמו מאליה חוזרת אליי השאלה, איזו הצדקה יש לכך ש-500 יהודים ישלטו בעשרות אלפי פלסטינים? אנחנו פה נלחמים על הדבר הכי צודק בעולם, שיהודים יחיו בעיר האבות. אנחנו פה 4,000 שנה, היינו פה אלפי שנים לפני הערבים, ונמשיך להיות פה למרות הטרור, ולמרות המגמה הנאצית גזענית לגרש יהודים מחברון. עוד מעט יעזבו עולי הרגל את חברון. אני מכוון את המצלמה שלי אל התושבים בעוצר. מעליהם על הגג יחידת צהל המאבטחת את החוגגים ברחוב.
הדייר הנצור בביתו משלם את המחיר. افتح الشوارع هذه ليش مسكرينها ناحيه امنيه طب ما هو المستوطنين بيصوبوا مشغمات اكثر من العرب طلع سيارات الجيش سيارات الشرطه بتلاقي هون عشان 400 مستوطن 1500 جندي يحرسوا ليش خايف مني انا طب شو في عندي انا اللي تخاف مني سنتين على هذا الحكي سنتين בכניסה לבית ברחוב השוהדה הכתובת על הקיר, אלא שערבים החוצה, כאן זו לא הסתה אלא עובדה בשטח. מראשית האינטיפאדה עזבו את האזור שבשליטת ישראל כ-20,000 פלסטינים. שלמה לקר קורא אל הילד משמו. מתבצע פה טרנספר חלקי מסוים של אוכלוסייה באמצעים אדמיניסטרטיביים, לא מעלים על מסעיות, מופעלים צעדים אדמיניסטרטיביים שגורמים לאוכלוסייה אזרחית רגילה, נורמלית, שלווה, לאבד את בתיהם ואת עסקיהם. בכך שמדינת ישראל מטילה באזור הזה עוצר וסגר וצווים לסגירת עסקים וסגירת רחובות מסחריים. כך מתחיל הדבר. איפה הטרנספר נגמר, אנחנו אף לא יודעים. כאן יש טרנספר מרצון. עובדה היא שהם מרצון בסופו של דבר סגרו את העסקים והעבירו אותם למקום אחר. זאת אומרת, מי שרוצה להשתלב כשוחר שלום, ישתלב. מי שלא, לא ישתלב ויעזוב את המקום, יעזוב את הארץ. טרנספר מרצון? מרצון של מי? אני פה הריבון. אני פה מריד אותם לרמת אנשים סוג ב', אנשים שחיים בפחד. והרי זהו ביתם. איך אדם יכול לשתוק נוכח כאלה זוועות? ומדובר פה בדברים שהם יומיומיים, שברגע שהם הופכים לשגרה, אז זה רק גורם לאדם לקחו את החושים הזאת. אתה אומר זוועות, מילה חזקה. בעיניי לעבור קו אדום הוא כבר ברגע שאתה מגיע לאדם של ביתו ומגרש אותו מביתו. כבר במקרה הזה כבר עברת את הגבול. של היותך אדם. מגרשים אנשים ממש? זה הצורך המבצעי. זה המציאות. אתה לא תוכל לבנות פה עמדות מגדלים ענקיים בשביל לתפוס, בשביל להציץ על איזשהו רחוב. אתה תיקח למישהו את הבית שכבר שולט על הרחוב הזה. אתה תגיד לבן אדם, יש לך חצי שעה, להרוס את כל הדברים שלך ולרדת קומה. מהיום אני אשב בבית הזה. זה הצורך המבצעי, ויש לו סיבה מבצעית מאוד הגיונית. המעשה עצמו הוא לא ערכי, הוא לא הגיוני. מאוד קשה עם זה, מאוד קשה לראות פה תושבים יהודים שעם כל הכבוד, ואני אבין שהם חושבים שההימצאות שלהם פה מגינה על המדינה, מחזקת את גבולות המדינה, מחזקת את השירושים היהודיים שגם אני מאוד מחובר אליהם. בסופו של דבר, מאוד קשה לך לעמוד פה ולראות יהודי שאומר לך, יאללה, תרוג את הילד. אתה לא עושה את זה באמת, אבל זה מאוד קשה, ועכשיו המפקד שלי. יהודי אומר לך, במקום זה, הוא רואה אותך עומד ליד ילד פלסטיני. אומר לך, אני במקומך הייתי יורה בו. פה למעלה היה גר הרב חנוך חסון. רצחו אותו ואת אשתו. שם בהמשך הרב קסטל, הרגו אותו. פה משפחת אבו שדיד, רצחו אותם. בהמשך בית שניאורסון, סלונים, רצחו את כל המשפחה. טבח יהודי חברון בתרפ"ט 1929 חי בלב המתנחלים כאילו אירע אתמול. נועם ארנון לוקח אותי למוזיאון קדושי חברון במרתף בית הדסה. בלי לראות את זה, הוא אומר לי, לא תבין אותנו לעולם. אלו חלק קטן מהתמונות הפחות קשות של ניצולי הפרעות, שבהם אתה רואה רק את הדוגמית של מה שהתחולל כאן. האישה הזאת, ליבה סגל, היא נאנסה לעיני משפחתה. בעלה ובנה נשחטו לעיניה, והאצבעות שלה נקטעו. ילדה שהראש שלה נופץ בגרזן, עוד יודעים שהאצבעות שלהם נקטעו. זאת הייתה השיטה, הם פשוט חתכו אותם לגזרים.
בבית העלמין הזה בעצם תם פרק, הפרק של הקהילה היהודית העתיקה בחברון. הפרק הזה הסתיים בזוועה. אנחנו היום באים הנה לא לדף חלק, אנחנו באים לעיר שרוויה בהיסטוריה, אנחנו באים למקום שבו קהילה יהודית הושמדה בטרור, והמשימה המוסרית וההיסטורית שלנו זה לחדש את היישוב הזה. שום דבר לא יוציא אתכם מפה. בשום פנים ואופן. הסכם שלום. בשום פנים ואופן. כוח הנשק? גם לא כוח הנשק, כוח הצדק, כוח המוסר וכוח האמת. אם בכוח יסלקו אתכם מפה? אנשים לא יצאו מכאן בחיים. יומיים אחרי חיסולו של רנטיסי בלב חברון, זורקי האבנים ובקבוקי התבערה מתקרבים לעמדות צהל על קו התפר בין החלק היהודי לערבי. אנחנו מוצאים את עצמנו בתוך קרבות הרחוב, בלב המאומה. הצבא מגיב בהתאפקות, אבל אחר כך מסתער על הצעירים בגז ובחדורי גומי שיכולים כידוע גם להרוג. איפה הם החבר'ה? שם? אתה מוכן לזרוק את הזה בכל רגע שתראה אותם? לא, בכל רגע שיסכנו אותם. איזה פה גז? מה, זרקו גז מדמיע, מה? איזה מרגיש, חיים? גז מדמיע זה לא נעים. עשו הסכם שלום, נתנו להם את העיר, עשו נסיגה, נתנו את העיר לאשף, נהייתה מלחמה. אנחנו ידענו את זה מראש, וזה בדיוק מה שקרה. זה בדיוק מה שקרה, מה שתכננו, מה שידענו, מה שחזינו שיקרה, זה מה שקרה. מלחמה. הופה, ראית אבן? בן יקר, אתה אחראי על הרחוב הזה, כל פעם שבאים, תן פה גומי. איציק, אצלי יש שם מישהו ברחוב ההוא? איציק, שים לב, אתה אחראי גם על אבטחה לכאן. אה, חיים, נו מה, אתה עושה לי אמא שלי, תגנב, נו מה, מה יהיה? אני מוצא את עצמי בקטע סוריאליסטי לחלוטין. בלב חברון, בלב הקרב, בין ענני העשן והגז המדמיע, מנסים כולם להמשיך את החיים כרגיל. המסחר, החנויות, הרוכלים ברחוב. נגמר? אה? נגמר? הם ברחו שם, כן. המרדף נגמר? המרדף נגמר. השקט חוזר לעיר. שקט של סגירת חנויות, של פשיטת רגל. עדיין היל יום, מבעת יש אלא 6 שקל. אחת בצהריים. מן הסובחה היא שעה, 1:10. احنا بنسكر انا ما فيش ناس بتطيحوا ما فيش ناس بتطيحوا على البلد بالمره احنا بنطيحوا 4-5 ساعات كل يوم هيك مشان نحكي البلد القديم فقط لا غير يعني ما الناس ما بتروح اليهود مانعين الناس مش مانعين الناس اليهود بس الناس بخافوا من اليهود بتطيحوا الناس كلها هون في 1500 دكان مسكر في حوالي 1000 بيت طالعين من دورهم الناس لانه ما فيش ناس يجوا على المنطقه هذه ما انتوا كلكم عارفين هذا الحكي وكلكم شايفينه على التلفزيونات ما عمرهم خلوا واحد يتريح مستوطنين هم اللي مخربين الدنيا يا زلمه هم 400 بيقدروا يقيموهم عشاء ثاني وفكوا هالدنيا 400 واحد كلهم صعب ملي لمونا اياها وجابوها
يعني 400 واحد خربت 200,000. احنا هنستنى رحمة ربنا اكتر من رحمة ربنا، لا، لان كل العالم العالم العربي والاسلامي كله تخلى عنا وما بدهم شيء. انا معلوم لانه انا بشوف شوفات غادي بيبقوا حاطين الاولاد على السطح على الحيطان وبهدوا فيهم وضربوهم. شو بتكون انت لما تعدي؟ وكمسلم انت كمسلم تعرف انه هذا مسلم بنهان. شو في شغلات كثيره عندنا احنا مش قادرين نعمل شغله. موسى هشاش التحكيران של בצלם מוליך אותנו בתוך הוואקום של חברון. החנויות הללו הן ברחוב שמתחת לבית הדסה. הן נסגרו בפקודה לצורכי ביטחון, כרגיל. הכתם האדום על הדלת מזהיר, אסור לפתוח. This used to be one of the busiest streets called Shalali, Middle Shalali, and one of the oldest streets in Hebron. Sometimes you can't move between people when they are here in the street. Thousands of people. Now, since the settlers are here, and especially after the second intifada, you know, nobody comes here. People are afraid. And this street was closed for more than a year. I am frustrated, believe me. Sometimes, you know, definitely hopeless about everything. You feel helpless. Even in my work, human rights, we work hard and we complain and complain, and things get worse. That's why make me and my also my Jewish friends who were at the beginning very enthusiastic, now enthusiasm go down, and everyone is frustrated because no one hears. את החנויות שסגרו כאן פתחו מחדש בלב הרחוב הראשי של חברון שבשליטה פלסטינית. הטרנספר, כפי שמגדירו לקר, הפך את הדיזנגוף של חברון לשוק. הסחורה מוטלת על הכביש ובכל רעש, זיהום, צפיפות ומצוקה. All those shops that we saw closed, yes. Yeah. Are here on the street. Yeah, they fled, you know, people fled here and they try to find, you know, either the same job or, you know, another job. הכל כאן זמני. מספיק פיגוע אחד בחברון, אומר מוסה, והצבא יבוא הנה במרדף חם אחרי המפגעים. זה קרה כבר לא פעם בעבר. If there is an attack in Hebron, they might come and destroy this market again. With bulldozers, they came and, you know, moved everything here. What sort of damage? Full of products? They destroyed stands and, you know, the fruit was on the street here several times. Are we in danger here? Right, I don't now? Think so, you know, I don't think so. But, you know, still, I'm tense. כשאת עוברת ברחוב הזה, ואת רואה את החנויות הסגורות האלה, ואת רואה את השממה שירדה על העיר, ואת יודעת שמחצית מהאוכלוסייה הזאת נאלצה לעזוב ולהצטופף ברובע המוסלמי, מה זה עושה לך? זה פשוט מצחיק. א', אין פה שממה, יש פה חיים יהודיים שוקקים. ב', הנכסים הם ברובם בבעלות יהודית. ג' הערבים המסכנים לא מצטופפים בשום רובע, אלא להפך, אנחנו נמצאים ברובע, הם נמצאים ברוב חלקי העיר. מה זה צריך לעשות לי? כשאתה מסתובב בחיפה, ואתה רואה את השממה, כמה אין שם חנויות ערביות, וכמה אין שם בתים ערביים, ויש שם רק מעט ערבים, ורוב מי שגרים שם זה יהודים, והעיר שוקקת חיים, והערבים הפכו למיעוט, מה זה עושה לך? זה מה שזה עושה גם לי. זה תהליך שנקרא בתנ״ך תהליך שיבת ציון. עם ישראל שב הביתה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם.
דברים שרואים מכאן. באנו לביקור ספונטני בדירתה הפשוטה של אורית סטרוק. אם לעשרה, בוגרת בית הספר ליד האוניברסיטה, מבית חילוני רגיל בירושלים. עם כל חילוקי הדעות יש בי לא מעט אמפתיה, כשאני מקשיב לאימא שבנה הקטן כמעט נהרג מכדור של צלף מגבעת הבוסננה על ההר שממול. פתאום הייתה יריעה. דוד נפגע בחזה. הוא התמלא בדם. הוא רץ פנימה בצעקות. הוא עומד פה איפה שאני עומדת. הקליע פגע לו ממש ליד הלב. ממש ליד הלב. היה נס משמיים שהוא ניצל ככה. זהו, וגם האכזריות הזאת. האכזריות של הצלף, הרי הוא ראה בדיוק במי הוא ירה. הוא כיוון על דוד והוא פגע בדוד, ודוד היה בסך הכל ילד בן 7.5, גובה כזה, בלונדיני, קטן ורזה. צריך אכזריות מיוחדת בשביל לכוון בצורה כזאת. ידעתי שכמו שהוא כיוון על דוד, הוא יכול לכוון גם על הדסה, שהייתה אז בסך הכל בת שנה, וגם על כל אחד מאיתנו. אין להם שום מעצור. תראי, אמא אחרת הייתה אומרת, הילד שלי יותר חשוב מהכל. אני חושבת שבסוף, בשורה התחתונה, רוב האימהות במדינת ישראל לא אמרו את זה. במשך השנתיים וחצי האחרונות, כי עובדה שהיו כל כך הרבה פיגועים בכל מקום. ורוב האימהות המשיכו לשלוח את הילדים לבית הספר ולאוטובוסים ולטרמפיאדות ולמרכזי הקניות ולמרכזי הבילוי, ולא אמרו את זה, כי הם הבינו שהמלחמה הזאת היא כמו שאמרו כבר גדולים ממני, המלחמה על הבית. אם אנחנו לא נהיה בבית, אז אנחנו נסוגים ואנחנו מאבדים את הכל. זה מה שהטרור רוצה. אז כל אחד נאבק על הבית שלו איפה שהבית שלו נמצא, והבית שלי הוא פה. השכונה של אורית סטרוק, אברהם אבינו, צפופה ביותר. בית על בית, כמו כברת. לפי המצלמה שבידי, יש יותר חיילים מאזרחים. לא צריך כאן במאי. בעולם המוזר של אברהם אבינו, חיילים מתערבבים בעולי רגל, והילדים מסתובבים להם בין הרגליים, בדיוק במקום שבו נרצחה התינוקת שלהבת פס. מספיק היה כדור אחד של צלף. כדי לשים קץ לחייה. בכיכר גרוס פנו המלווים לבית העלמין העתיק בעיר, שם שבוע לאחר שנרצחה נקברה שלהבת פס. אביה של שלהבת מתאושש מהפציעה, אמר עליה קדיש. ישראל בגלח ובזמן קריב והוא אמן. מאות חיילים יפתחו את הלוויה, השוטרים נשארו הפעם מאחור למנוע עימותים עם המתנחלים. בהיעדר שוטרים, היוו העיתונאים כתובת לפריקת יצרים. זו לא הייתה ההתפרעות הראשונה וגם לא היחידה שלהם. מתנחלי חברון בחלקם חשים כי הם בעלי הבית, כי החוק בידיהם. בית מטלין פול הוא בית משפחת ג'מג'ום בעיר העתיקה סמוך לקסבה. מאז האינטיפאדה, טוענת המשפחה, ההתנכלויות של המתנחלים הם עניין של יום-יום. מכות, התעמרות ורצח. אבל 28 שחר, 2002, صارت عملية على ما أعتقد لكتاب شهداء الأقصى في زيف. في زيف. لقتل 4 مستوطنين. فبعديها بيومين لما كانت في جنازه للمستوطنين اللي دفنوا مستوطن في عند جريت 4 بعد ما انتهت الجنازه اجوا مستوطنين مجموعه هاجموا البلد القديمه وصاروا كسروا عملوا اعمال عربده وضرب وتكسير وتخريب واطلقنا على المواطنين اختي كانت تطلع من الشرفه طبعا هي اجت وقفت هون كان في صوت طاخ في الحور طلع من وين اجي الطاخ مستوطن زي ما شرحناك اول كان واقف على الزاويه اطلق الرصاص عليها اجت في هيك اجت في وجهها هوني اجت هيك وضربت في الحيط هيك
اجى راسه بالحيط ونزلت بعدين بعدين وقعت وقعت هيك بعد ياخذ على المستشفى وفي المستشفى طلعان استشهدت. How old was she? قديش عمرها؟ 14 14 years. 14 no? Very beautiful. جي خساره فوق عزيز على القلوب الله يرحمها يا رب عزيز هذه حبيبتها كنت اطلع كثير رقدت حزينة كثير رضع جسدي الطفلة صغيرة يعني كل معدات الطفولة حقوق الطفل تمنع يعني انه يهاجموا يجوا ينتقموا من طفلة صغيرة رضع جسدي عمرها يا واكد لا تفتكري البال אכן, למבוי סתום הוליכה החקירה של רצח הנערה ג'מג'ום כמו בכל כך הרבה פעמים. כשיש גירוש, כשיש הריסה של אוהלים, אז אתם באים אליי ואנחנו הולכים לבג"ץ ומנסים לעצור את זה. אבל אנחנו יודעים שיש שם בעיה שכבר הרבה שנים לא נותנים שם להקים אוהל. ערביי חברון נואשו מן המשפט והצדק הישראלי. גם שלמה לקר, המסור לעניינם, לא תמיד עוזר. ראשי החמולות בדרום הר חברון באים אליו לשפוך את ליבם על הנישול המתמשך מאדמתם. אני חושב שכל חייל שם, אפילו אם הוא הולך לשרת איזה כמה ימים מילואים, ורואה מישהו ערבי, הוא אומר לו, מקום זה מקום צבאי, אז אתה חייב ללכת הביתה. יש פה סוג של התעללות שפוגעת ברגשות אנושיים הכי בסיסיים. אנשים שהצבא מוציא להם צו הריסה לאוהל שהקימו אחרי שאוהל נהרס שלא כדין. אני הולך לבית המשפט העליון, ובית המשפט לא נותן להם הגנה על הזכות שיהיה להם אוהל מעל הראש בקיץ או בחורף. בכמה מקומות, ודאי שבדרום הר חברון וודאי שבאזור H2 יש כוונה לטרנספר את האוכלוסייה האזרחית. אין ספק, אני רואה בזה טרנספר. זאת אומרת, לא השתמשתי במילה הזאת בעבר, אבל בשנה שנתיים האחרונות אין ספק שזאת הכוונה. טרנספר זה פשע מלחמה, אני לא חושב שאפשר לקרוא לזה בשם אחר. לקר, הנכנס ויוצא בבתי המשפט, בבג"ץ, כבר לא בטוח שניתן לעצור את מדיניות הנישול המכוונת של הפלאחים בהר חברון. הוכחה לכך בשטח לא קשה למצוא. מוסיקת רקע פסטורלית מתאימה לכאן רק בקושי, למרות הבוקר המופלא המלטף את חלקת אלוהים הקטנה שעוד נותרה לשבט הטואנה בדרום הר חברון. יעיד על כך עזרא נאווי, שקשר את גורלו בבני הטואנה. העוול שנגרם פה והמצוקה של האנשים פה מדברת אליי. אז אני מוצא את עצמי מעורב פה. וכמה שאני מעורב יותר, אני מרגיש צורך להיות עוד יותר מעורב. זה שאני בסופי שבוע בחודשים האחרונים מבלה פה כל הזמן. אני רואה שהצבא הגיע עזרה. כן, זה הצבא... כמו תמיד, לשמור עלינו. ואני אומר את זה בסרקזם. על ההר ממול מתארגנים המתנחלים של חוות מעון הסמוכה. למקום מתקרבים כוחות הביטחון. לכפריים זה לא עניין של בילוי או אותיות, זה פשוט עניין של אוכל, של קיום. כן, הם חיים פה, אם זה מהסבים השוטים שמאביסים את הבעלי חיים, אם זה מהזיתים, אם זה מהסעורה, זה עניין קיומי. ברגע שאתה לא מאשר להם לאבד את האדמות שלהם, במילים אחרות אתה אומר להם, אתם לא יכולים לחיות פה.
אולי זה הרעיון פה, לרכז אותם ממין גטאות כאלה ולנשל אותם מהאדמות שלהם. אנחנו לא מתקרבים להם לשם. אנחנו רק נחרוש את מה שיש להם. מצוין, תקשיב. יש לכם גם אישור מהמנהל לעבוד, אין שום בעיה עם זה. אין שום בעיה. מה שבאתי לראות שהחבר'ה מפה לא יורדים לכימון שלכם ואתם לא, פשוט לא מתערבבים. כן, ואנחנו לא. אז אם הכל בסדר, מצוין. שהיא לא יתקרבו אלינו, לא היום, לא מחר. אין בעיה, יש שם גם צבא, אתה רואה ג'יפ צבאי שם? יש ג'יפ צבאי שפשוט... אבל לא כל הזמן, הצבאי לא כל הזמן פה. המנהל הרשה לכם לעבוד. לעבוד. גם באזור הקרוון? אני צריך לברר את זה. זה הקרוון חדש, היה... אז הוא אמר מי שם אותו, הם שם אותו אתמול, שלשום. בשביל זה אני צריך לברר, לבדוק את זה. באמצע שטח המריבה ניצב לו קרוון בודד. עזרא ואני מתקרבים לראות אם לפנינו מאחז חדש, הרחבה של חוות מעון. כי כך זה מתחיל. עוד דונם ועוד עז, בלי סמכות, בלי רשות. אני חושב שהרועה יצא למרעה. אל תצרם אותי, בבקשה. אני מבקש יפה. למה אתה מצלם אותי? זה שטח פתוח. אל תצלם אותי. פומבי. תוריד. אתה לא תצלם אותי. הוא יעשה מה שהוא רוצה, אתה לא תרים עליו יד. אני מבקש ממך לצאת מפה. בלי אלימות. תקשיב. בלי אלימות. אתה רוצה לדבר איתי? אתה רוצה לדבר איתי? בבקשה. תקשיב. בלי אלימות. זה לא אדם שלך, זה לא בעיה. זה לא שלך, יש פה צבא, יש פה משטרה. צא מפה. לא, אני לא משטרה. אל תיגע בו. צא מפה. אל תיגע, אני לא נגעתי בך. בלי אלימות. אל תיגע בי. בלי אלימות. אני מבקש ממך לצאת פה, אתה התחלת עם אלימות. אני התחלתי עם אלימות? אתה מתחיל עם אלימות. למה אני מתחיל עם אלימות? אתה רואה את הפרצוף שלהם עכשיו. מה אני, רשם בראשה? למה? בוודאי. מן האוטובוס במעלה ההר בוקעים קולות של התנחלות חדשה. מה יש לכם להסתיר, באמת? מה תזוז הצידה רק? אתה רוצה לזרוק ביצה? ביצה את רוצה לזרוק עלינו, מה? זה קטן עלינו ביצים. מה? ביצים זה קטן? מה, זורקים רימונים? לא. ממש לא מבין אתכם. יש לכם אפשרות לדבר... אל תבין ואל תנסו. ביישוב הדעת. אז למה אתם תוקפנים כל כך? מה, זה לא בניגוד לחוקי התורה? אל תנסו להבין. חבל לך. תנסה להסביר לי, אולי אני אבין. אין מה להסביר לסתומים כמוכם, יאללה, תעופו מפה. תוריד את הידיים, אני לא מפחד. תוריד את המוצר. תוריד את הידיים. משמה, לחיים ירדין, הערב רב. הערב רב. למה אתם בכלל? לא מבינים. זה תורת ישראל. אלימות, מכות. חלס, נגמר השלטון שלכם. נגמר. למרות שהכל תואם מראש, למרות שהשטח הוא של הפלסטינים, הצבא פוסק כמו תמיד לטובת המתנחלים, בידיהם הכוח הפוליטי. הפלחים של הטואנה חייבים לסגת. הביתה. אתה מחכה? חכה שם. בשביל השקט הנפשי של כולם, שב שם. הנה, תראה סגת. וכיפה הם יושבים? שם, תראה אותו הנה, אלי. באו חבר'ה מהמינהל, ואמרו שהם מפסיקים להם את העבודות. נכון להיום. נכון שמחר יחדשו להם, נכון להיום. זה כמה חודשים אנחנו מחכים לזה? תשמע, אבל הם מנובלים במנהל, אתה יכול לצטט אותם. אז צריך לדבר עם המנהל, מה אתה רוצה ממנו? אני אין קשר לו, הוא רק ישמע אותי לזגור את הטלפון, לא יגיד אין קשר. الان بروح عندهم ما هو رצה مكان شافوا هذا الجدار هو رצה شافوا هذا الجدار ورצה شي نترحيك لشام عاد شافوا من الازرحين بالا راح يكوتانو وتامو لو مرحي هو مكبل وراوت مع المتنحلين اشكره كشراء انا ايش لانه يشور العبود بانوا العبود ومكبل تعالوا لي مالا حط بالي مالا حط بعد شي يريدوا تانو الخربه زي ما تعاد كفر ايت دغاف عند الريحه עוד מעט יוציא אותנו מכל האדמה, מכל האדמה בשבילי. זה מה שיש. וכך חולף לו עוד יום בחיי שבט הטואני. התנכלויות, סתימת בורות מים, זה גורלם של תושבי המערות בדרום הר חברון. אנשים כמוך וכמוני קוראים עיתונים, מצקצקים בלשונם ועוברים למדורי הרכילות. מה הם רוצים מכם? אני יודע, רוצים כנראה טרנספר. אם אתה שם שתי אבנים, מביאים לך צו הריסה. אם אתה עושה בור מים בשביל לשתות, צו הריסה.
אסור לך לעשות, לשים אבן על אבן אסור לך, ולהם מותר לעשות קרוונים ויענו, איך אומרים, טרנספר לאנשים, הם לא רוצים שאנשים יהיו פה. האנשים האלה הם לא פוליטיים, אנשים רוצים רק לחיות, רק לחיות. הם כבר 100 שנה הם גרים פה, הם לא יודעים אפילו לחברון ללכת, לעיר. אבל בית טבעי, ورثته عن ابوي، ابوي اخذه عن ابوه، يعني له يمكن حوالي 150 سنه تقريبا البيت هذا، وعايشين فيه يعني، وكمان مش مارصين لا من يهود ولا من قديش ناس هون؟ قديش؟ في البيت هذا؟ اه الحين تقريبا في 10 احنا هاي انا بحط الغنم عندي هنا، انا بنام، انا باكل، ناكل مع بعض يعني. والحمار كمان هنا حمار تبعي حمار بحطه هنا معكم بحطه هنا كله نفس البيت يعني مع الغنم 10 اوادم مع الفانه تبعنا هون كنت بين ادم ليات ليات عاد شي يموت يعني عاد شي يتسمي بو او شي يتسمي بو او شي يموت بتوخ ادمه كم افشر لسبول كم افشر لا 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 كحت للي بسوفو شل دبار بين ادم هولخ لتبوتس او هولخ نفسيت الكوانه نفسيت هولخ لتبوتس نفسيت דרום הר חברון הוא המערב הפרוע של ישראל. התנגשויות בין פלאחים פלסטינים למתנחלים הן חיזיון יומיומי, לא פעם בנשק חם, כמו במקרה פציעתה און קאמרה של פעילת תאיוש סלונקה דונייבסקי. היורה מעולם לא נעצר על ידי המשטרה, מעולם לא הועמד למשפט. זה כמובן עניין אישי לגמרי, אבל המראה הזה, שתמיד היה בעיניי סמל של עוצמה ואמונה, נשקף היום מעל העיר חברון, מלווה עצבות וייאוש. כאילו, אם זה המחיר, מוטב אולי באמת להגיע לחברון עם ויזה. אני נכנס למערת המכפלה בחרדה, בחשש. בית הכנסת על שם אברהם אבינו. בימי חג מצטופפים כאן אלפים. בסתם יום של חול, נער יספרם. אבל הפעם פניי לכניסה אחרת. את הדלת הזאת אל תוך המסגד של מערת המכפלה היינו מעדיפים לשכוח, אבל אי אפשר ואסור. לפני 10 שנים נכנס כאן ברוך גולדשטיין ורצח בדם קר 29 מתפללים מוסלמיים. ברוך גולדשטיין עג'ה מן אלבאב הדה, אל-ראיסי, ليلة جمعة دخل هوني والمصلين موجودين النساء كانوا في الجولية ما حكاش ولا مع أي مرة ولا مع الحراس دخل وقف على الباب هوني رمى 4 قنابل بعدين وقف غادي دخل ونزل في العالم طخ وهم يصلوا ليلة جمعة كان السجدة ونزل في العالم طخ فقتل 29 واحد و300 جريح لما دخلنا احنا هون لقينا الحرم بركة دم ساجدين هاي محل الرصاص هاي واحدة بعدين هاي هوني بعدين هاي هوني جوا كمان في الداخل بعدين هاي هوني بعدين هاي هوني هاي هذا برضو من محل الرصاص
هاي هذا هاي هوني وهاي هوني كمان وهاي هذا. הנפגעים פונו על ידי תושבים והר הגעש התפוצץ. החיילים שסיירו בעיר לפי נוהל שגרתי הופתעו ובמקרים רבים נאלצו לפתוח באש, וכתוצאה מכך על המספר הקורבנות ככל שהתפתחו האירועים. טבח גולדשטיין היה שיא באלימות נגד ערביי חברון, אבל היה גם הזדמנות בלתי חוזרת לאיזושהי נורמליזציה, פינוי 500 המתנחלים מן העיר. יצחק רבין היה על סף החלטה כזאת, אבל נרתע ברגע האחרון כי חשש מתוצאותיה. כל יום שאני קם בבוקר, אני אומר תודה לאלוהים שאני בחברון. והשנים האלה, שאני גר כאן באזור חברון, אני אומר, אלוהים עדי שהן המאושרות בימי חיי. ביציאה מביתו בקריית ארבע מזכיר לי העצני כי מי שהחייה את היישוב היהודי בחברון היה השמאל הישראלי, המערך, מיגאל אלון ועד פואד בן אליעזר, גם בקריית ארבע, גם בתל רומדה. כשסוף סוף שלטונות תל אביב, במרכאות, אני אומר בצחוק, התירו לבנות את המבנה הזה. אגב, צריך לתת מחמאה לפואד, שהוא שאישר את זה. פואד? פואד. המפאיניקים עזרו לכם יותר מהליכוד אולי. אם אתה שואל אותי כבר, אני נלחם שבקריית ארבע תהיה כיכר על שם יגאל אלון ז"ל. כי הוא האבא האמיתי גם של חברון היהודית וגם של קריית ארבע היהודית, ואנחנו לא יכולים לעשות את הכיכר הזאת על שמו בני שאשתו לא מסכימה. כרגיל, הכל החל עם כמה קרוונים על אדמת מריבה. כל מטר בחברון הוא אדמת מריבה, גם הבית הגדול הזה. הוא נבנה על החפירות הארכיאולוגיות, והעצני רוצה שנאמין כמוהו כי אבותינו הלכו כאן בין האבנים הללו. זה החברון של אברהם אבינו. זוהי החברון הקדומה ביותר. שמצאו, זה רק הקצה, כי ההמשך הולך הלאה. תל רומדה בעיניי זה היהלום שבכתר של הטירוף כפי שאני רואה בתנועת ההתנחלות. יש פה שתי משפחות שאני מייצג. פה גרה בעבר משפחת אל-בקרי. בעקבות התנכלויות בלתי נלאות של הקבוצה שגרה פה, של המתנחלים, הם בסופו של דבר, לפני זמן לא ארוך, לפני כשנה, נאלצו לעזוב. כפי שאתה רואה, המבנה נטוש. המשטרה לא עשתה כלום, הצבא לא עשה כלום. כפי שאתה רואה, יש פה פלוגת חיילים שלא מנעה בשום אופן את היידוי האבנים, את ההצתה של המבנה מבפנים, והוא אכן הוצת. לבית הגבוה ייכנסו בקרוב מתנחלי תל רומדה. המשפחות הערביות השכנות נטשו. נותרה רק אחת, שאותה ממשיך לייצג שלמה לקר, משפחת הייקל. עכשיו נדבר חלונה, בשום נרחל מן הוני. בלפלוס מטלענה שכנה, בדולרת מטלענה שכנה. באי תרי אג'אבונה, הלא בלצועו בזארו. בלדרבו, בתסקיר תורו, בלהק עלינו. תמותו הון? נהון נרחל שכנה. נהון נרחל מן דרגה. بحطوا لنا كل مال الدنيا ما بنرحل احنا هاي دارنا وهون احنا عايشين وين بدنا وين بدنا نطلع هذا بيتكم وين بدنا نطلع هون تأسسنا هون ولدنا وهون بدنا نضل وهون نموت انا لو نجد شخينوتي مع عربين انا لو خلم على خبرون ريكا مع عربين خاص وخليله אז השאלה היא לא אנושית, הומניטרית, זה השאלה היא להכיר עם מי יש לך עסק. הדינמיקה בחברה הערבית היא כזאת ששלום פורמלי איננו אפשרי. זה כל כך קשה להבין. היה לכם את הצ'אנס שלכם, היה לכם את ברק, היה לכם את פרס, היה לכם את אוסלו, היה לכם את רבין. You had your day. וגמרתם עם הקטסטרופה הזאת, ועדיין יש לכם פתחון פה. אתה וגם כועס. חוצפה. אתה כועס. אתם הייתם צריכים ללכת, אתה יודע מה, שכוח. אתם צריכים הייתם להתבייש להראות את פרצופים שלכם ברחוב, מה שעשיתם לעם הזה.
עם התקשורת העוינת שלכם, ולמה זה גרם אצל המדינאים, ואיך הדבר הזה נגמר. אבל שום דבר, אתם רוכבים שוב, אתם כל הזמן רוכבים, אוקיי. אז לכן אני אתכם כבר לא אשכנע. הכל התקשורת? התקשורת היום זה 90% מהעסק. למה? כי היא יוצרת את התודעה. היא יוצרת את התודעה. ואחר כך אתה בא ואומר, למה לכולם יש התודעה הזאת? אתה שפכת את הזבל הזה לתוך הראשים שלהם. בקומה גבוהה מרוחקת מעט בלב אברהם אבינו מתגוררים הפדרמנים. נועם פדרמן, איש כך, נכנס ויוצא בבתי משפט במעצרים מנהליים, או כמו שאני מוצא אותו עכשיו, במעצר בית. תגיד, לא עשיתי כלום, לא עברתי שום חוק, יותר לי מה להגיד. אם המצלמה לא רועדת בידי, הרי זה רק כי הכנתי את עצמי להסתה מן הסוג הקיצוני והמדאיג ביותר, משוכנע שהכהניזם נמצא בעלייה מתמדת. רוב העם לא רוצה לראות פה ערבים, לא מעניין אותו איך. יש לו שתי אופציות, או לקחת את כל הערבים, להרים אותם למשאיות ולזרוק אותם מפה, או מבחינתם להיפטר מיהודה ושומרון. זה המצב, זה המציאות. המציאות היא שהאנשים לא רוצים לראות ערבים. כולל השמאלנים אגב, גם השמאלנים לא רוצים לראות פה ערבים. אז מה הם אומרים? השמאלנים אומרים, בואו ניקח את היהודים, נזרוק אותם על אדמתם, נעשה להם טרנספר, כן? שהיהודים יסבלו. אני אומר משהו מאוד פשוט, למה שהיהודים יסבלו? ניקח את הערבים, יש להם 22 מדינות, ניקח אותם לשם. יש אגד, יש דן, יש צים, יש אלעל, מחלקה ראשונה אפילו נסדר להם, אין לי בעיה עם זה. אני לא שונא את הערבים בגלל שהם ערבים. אני רוצה להילחם באויב שלי. יהודים, זה היה סינים, אז היה סינים, היה יפנים, היה יפנים. אנחנו מדברים עם אנשים שהם תתי אנשים. מי שמוכן להתאבד, לשלוח את האימא הערבייה שמוכנה לשלוח את הבן שלה, בן 13-14, להתאבד כדי להרוג ערבים, אי אפשר לדבר איתם. אין מה לעשות חוץ מלזרוק אותם מפה, ולא לירדן, רחוק. כי אם הם יהיו בירדן, הם ינסו לחזור. רחוק יכול להקשור. ואת אומרת כאישה? כאישה. כאימא שרוצה להגן על הגורים שלה. זה נשמע לי נורא. נורא זה אדם שרוצחים לו את העם שלו, ורוצחים את החברים שלו, לא יודע אם חברים שלך נרצחו, חברים שלי נרצחו, אבל שרוצחים את העם שלו, והוא אומר, אוי, זה נורא לעשות את זה למי שרצח אותי. בוא נדבר איתם. זה לא נורמלי. זה מטורף. מטורף אדם שרוצחים את העם שלו וממשיך להגיד, לא, זה לא כולם, זה רק מוחמד היום. ומוחמד של אתמול מה, ומוחמד של שישון שם, ומוחמד של מחר מה. ואני אומרת, במקרה הטוב צריך לזרוק אותם. אני בכלל לא חושבת שצריך לתת להם לא פיצויים ולא קדחת. צריך לתת להם אולטימטום ולהוציא אותם מפה. הדברים שהם עושים זה דברים שלא יעשו. ואם הם לא יצאו? אם הם לא יצאו, להרוג אותם. בכוח, מה זה? הם אויבים, צריך להילחם בהם. הם לא יצאו להתחיל להפציץ אותם. רק זה מה שיעזור. להפציץ אותם? כן, להפציץ אותם. מה יש? מה, אמריקה יכלה להפציץ את עיראק ואנחנו לא יכולים להפציץ פה? את עזה? לא צריך להתייפייף, אנחנו במלחמה. מלחמה כמו מלחמה, נוהגים כמו במלחמה. ולא בוררים בפינצטה. כל הרחוב הערבי תומך במתאבד שעושה את פעולת ההתאבדות. הוא לא עושה לא בניגוד ולא שום דבר. כולם ביחד שותפים לעניין הזה. אז אפשר לתת להם אולטימטום לצאת מפה עם הרכוש שלהם בחיים, ואם לא, פשוט להוריד עליהם מטוסים ולהפציץ אותם. ולשמור על הארץ שלנו, יש לנו רק אחת, להם יש 22. יש להם לאן ללכת. איפה השמאל הישראלי? קיץ 2003. כמה סופרים, כמה אקדמאים, נזעקו נגד הנישול של הפלאחים בדרום הר חברון. הם באו לסייע בקציר החיטים של בני הטואנה, שאותם פגשנו קודם, באו להפגין נגד העוול, נגד האדישות, נגד המתנחלים, פורעי החוק. נשמע, פעם אחורה. כשאחזתי מגל, קצרתי תירס וסורגום לפרות ונעלה לפני 40 שנה או משהו כזה. הקציר מתקצר מאוד. למעלה על ההר ממול מארגן הרב של חוות מעון, דן סטיסקין, את המתנחלים,
כדי להפסיק בכוח את העבודה. וכוחות הביטחון, אלה מנסים להפריד בין הניצים, אבל מקבלים הוראות מן המתנחלים ומרחיקים את הפלסטינים מהשטח. תעלו כולם למעלה. קדימה, תעלה למעלה. אל תנסה להתווכח איתי, כי אני אשתמש לך בכוח. אז תעלה למעלה. תעלה למעלה עכשיו. קדימה, אני מבקש תעלו למעלה. חיים, תפסיק לצלם בבקשה. חיים, תעלה, לא, תעלה בבקשה למעלה. חיים, מה קרה? תעלו כרגע למעלה בבקשה. צהל נבהל? נכון, תעלו כרגע למעלה. תעלו בבקשה למעלה כדי לא לגרום עימותים. קדימה. בואו לאחים שלכם, יקי בינימה! שבת שלום, אחים יקרים, מה שלומכם? שבת שלום. שבת שלום. צביקי, יש בסיום. מה אל תעלו את המעלה, רבק. אל תעלו את המעלה. אתה צריך? אתה צריך? אתה צריך? אתה צריך? היית מה זה צריך? לצור את התקיפה בקשה. אני קיבלתי רישות. אני מבקש את המעלה. תשקט את חילה שלך, מה שזה בסדר. אוקיי, אנחנו נדבר על זה. אנחנו נדבר על זה, אני בטוח. אני לך, מבקש ממך. אורי, למה רצת למעלה? אני אסביר לך. נו. החיטה הזאת, אנחנו זרענו. ויש פה אנשים שגנבו חיטה, ואנחנו רוצים לתעד את הגנבים. זה הכל. אותו. הגיוני? הגיוני? הגיוני. אוקיי. טוב, תודה. יא. לא מקובל עליי, אורי, גנבו פה את החיטה שלנו ואתה מתרשל בתפקידך. לפני שאני מוריד את כולם למטה, אני מבקש לבוא לפה מיד. אני מבקש ממך לבוא לפה. בבקשה, אורי. מנדה בפה בצד. רוצה להבין? קצת פרטיות אני מבקש. תן לי לדבר עם הרב בשקט, חיים. תעלה שם למעלה. אך, הם יפים! מה אתה עושה פה? באתי לתעד. לתעד? באת לתעד? כן. אהה, הייתי פנים מוכרות לי מאיזשהו מקום. או. אתם זרעתם את זה? כן. אין לכם טרקטור? מה זה קשור? זה זרוע באמצעות טרקטור? אתה חושב שכך פשוט להעביר פה טרקטור בשטח הזה? אוקיי. אתה מוזמן לבוא? אני אומר לך. אז זאת תבוא, תעזור איתנו. איזה טוב. למה אתה? יש לך להסיר? שבת היום להשם. אז בשבת מותר לעשות מה שאתם עושים? כן. איך אני יודע? אבל זה מצלם כל הזמן. איך אני יודע שמותר? כתוב, כשבאים גויים לגנוב קש... אל תסיר את פניך. כשבאים גויים לגנוב קש ותבן, מותר לחלל את השבת... לא, לא, עזוב, עזוב. מותר לחלל את השבת בשביל להציל קש ותבן בארץ ישראל. אוקיי. אוקיי? סליחה, אוי, מה עשיתי? לא, שום דבר. אני מסובח, אני נסיתי לכל... טוב, בוא, סבר. אני משבא ג'י בכתב עליית, ולא אני ג'י אגול לך. שאין לך משקלי באסמה. תרוח אנתי בג'יפ להון, כל אלחרית ולחרש חד, ולאכבת מהלארד אלך. אני מה בעדרפות את הארד משאילה, כאן שוב ארף מהלארד אלך. תרוח על... אה? באסבתת. יפה, תרוח שיבי באסבתת, אמרו לי שתביא את הטאפו של השטח הזה. אם אתה מביא את הטאפו, זה אדמה שלך. אם אתה לא מביא את הטאפו, זה לא שלך. אני צריך ללכת לבית עכשיו חמש רגעים, שאני אראה לך, זה יש טאפו בחיטה הזו. אבל הם אומרים שהחיטה הזאת, שאתם קוצרים, רציתם לקצור, היא החיטה שלהם. מאיפה באה החיטה שלהם? בגלל בכוח. בכוח, בכוח תחת נשק. יש להם נשק? זה אומרים, זה זורקים אותנו, בגלל יש להם נשק בידיים. פה אתה רואה איך הצבא, שלכאורה הוא ממלא את תפקידו, הוא מתווך במרכאות בין הפושע בעצם לבין הקורבן. ואז משיגים איזושהי פשרה בין זה לזה, אבל הרי היא לא פשרה אמיתית. מה שמתרחש פה הוא לא דבר אמיתי. עכשיו מבקשים מסבר שיבוא ויביא את הקושן שלו מימי הטורקים, את הקושן המקורי. שיוכיח שהוא הבעלים של השדה הזה. אני תוהה אם למשל שואלים את החבר'ה פה, את המתנחלים, אם יש להם איזשהו קושן חוקי וכמה, בין כמה שנים או שבועות. הדבר הוא עצוב. אני מרחם על החיילים שהיו צריכים להיות לוחמים והפכו להיות קלגסים.
אני שרתתי לשמחתי בתקופה אחרת, שבה הייתי לוחם ולא קלגס שמתאמר באזרחים. אני מרחם כמובן לתושבים שחיטתם נגזלת ונרמסת לנגד עיניהם, ואני בז למתנחלים. האנשים הללו על כספנו, על כוחנו ועל חלבנו ודמנו מתפרנסים כאן. מן המיסים, מן הילדים שבצבא, מן השירות שלנו, מוגנים וחיים כאן על משמני ארץ. הם היחידים שיוצאים מנצחים מהסיפור הזה. הצבא יוצא עם הזנב בין הרגליים, ואנחנו יוצאים כמי שלא הצלחנו להשיג שום מטרה, למעט להביא את התקשורת לכאן. הצלחנו להביא אתכם למקום הזה. גמרנו. שבת שלום. שבת שלום מבורך, שבת שלום מבורך. אני לא מוכן, בגלל שאני לא מוכן להגיד לנו אישהו כזה. אני מבקש ממך לעשות תפקידך, זה הכל.